מסכת נזיר דף למד א', אנחנו מתחילים מהמסייעתא דשמיא בדף למד עמוד ב', בשורה האחרונה, תחילת פרק שישי, בית שמאי אומרים. אומרת המשנה, בית שמאי אומרים, הקדש טעות הקדש, ובית הלל אומרים, אין הוא הקדש, הכוונה היא כזאת, יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל, האם הקדש טעות זה נקרא הקדש? אני בדי בית שמאי, בהקדש טעות זה נקרא הקדש, ולי בדי בית הלל, הקדש טעות אין הוא הקדש. כיצד, מה זה הכוונה, באיזה מקרה? אמר שור שחור שיצא מביתי ראשון, הרי הוא הקדש ויצא לבן. מה הדין אם בן אדם אומר, שור שחור שיצא מביתי ראשון זה יהיה הקדש, ויצא שור לבן. בית שמאי אומרים הקדש, ובית הלל אומרים אין הוא הקדש. אני בדי בית שמאי זה הקדש, בית הלל זה לא הקדש. מסביר על התוספות ואומרים, מה הקדש? האם השור השחור שיצא, זאת אומרת, האם השור הלבן שיצא ראשון? כי אמרתי, שור שחור שיצא ראשון, השור הלבן יצא ראשון. אז אם כן, במקרה כזה, השור הלבן יהיה הקדש. הוא אמר, לא, השור השחור שיצא ראשון, דיינו, השור השני נגיד שיצא שחור, או השלישי, הוא יהיה הקדש. אז זה נראה לקמל בגמרא כמה דעות בנושא הזה. אומרת הגמרא, ממשיכה על המשנה ואומרת, אז בית שמאי הוא מקדש, בית הלל הוא לא הקדש. אותו דבר לגבי דינר זהב שעליה בידי הרי הקדש ועלה של כסף, אם בן אדם אמר דינר זהב שעליה בידי, ועליה בידו דינר של כסף, בית שמאי הוא מקדש, או הדינר של כסף הראשון שיצא ראשון, או בעצם הדינר של הזהב, כמו שאנחנו אמרנו, שיצא ראשון, זאת אומרת אחרי המספר 2 או 3, בית הלל אומרים אין הוא הקדש. חבית של יין שתעלה בידי ראשונה, הרי הקדש, ועלתה של שמן, בית שמאי הוא מקדש, בית הלל אומרים אין הוא הקדש, ובעצם זאת המחלוקת כמו שאנחנו אמרנו למעלה. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים מקדש, מה טעמא דבית שמאי? ואנחנו מבינים, מה זה מה טעמא דבית שמאי? מבינים דבר כזה, שהרי אנחנו מבינים ככה, שאם בן אדם אמר, שור שחור שיצא מביתי ראשון, ויצא שור לבן, אז אנחנו אומרים, עלי בדי בית שמאי שהקדש, מה הכוונה? השור הלבן, השור שיצא ראשון, לא משנה גם אם הוא לבן. אז בעצם העיקר זה הלך על הראשון, ואז אם הראשון יוצא לבן זה בסדר גמור. שואלת הגמרא, בית שמאי אומרים, הקדש מה טעמא דבית שמאי? למה לפי בית שמאי, השור הראשון שיצא, אם הוא לבן, אז הוא באמת הקדש. אומרת הגמרא, לפי נתניה תחילת הקדש מסוף הקדש. מה זה נקרא תחילת הקדש? מה זה נקרא סוף הקדש? תחילת הקדש הכוונה היא שבן אדם מקדיש הרי זה קורבן עולה. מצוין. אבל אחר כך הוא רוצה להחליף ולהמיר את הדבר, לעשות תמורה. לוקח בהמה לידו, ובהמה של חולין לידו, ואומר על הבהמה של העולה, זה תמורה, על הבהמה של החולין זה תמורת זה. ואז עובר הקדושה של העולה, עוברת על הבהמה של החולין, ונשארת גם כן על הבהמה הראשונה. זאת אומרת, יש לנו איסור לאו שנאמר, לא יחליפנו ולהמירנו טוב ורע או רע בטוב, ואם אמר אמיר אותו, והיו את מורות הקודש, עכשיו יש לו ככה שתיים. יש לך שתיים שהם קדושים. אז בית שמאי לומד את זה, תחילת הקדש מסוף הקדש. מה תמורה אפילו בטעות? הרי תמורה זה סוף הקדש, הכוונה זה ההמשכיות של הקדש. מה תמורה אפילו בטעות? אף הקדש אפילו בטעות. אני בדי בית שמאי. אם אני אמרתי לגבי תמורת עולה, זאת אומרת, יש לי כאן גם עולה וגם שלמים. ואני אמרתי על הבהמה הזאת, זאת תמורת זה. אני התכוננתי להגיד תמורת שלמים. ומה קרה בסוף? אמרתי תמורת עולה, ובטעות אמרתי תמורת עולה, זה הקדש. אז כמו לגבי תמורה, אז תמורה בטעות, אבי הקדש, אותו דבר גם לגבי הקדש, ושזה תחילת הקדש, גם כן אבי בטעות. אומרת הגמרא, ובית הלל אומרים, הנה מילה תמורה, אבל החוטי הקדש בטעות לא מחתינה. אומרים בית הלל, לא, דווקא לגבי תמורה אנחנו אומרים שתמורה בטעות, אבי הקדש, למה? מכיוון שיש לנו הקדש מחתכלה, יש כאן קדושה, רק אתה מעביר את זה למקום למקום, זה אפילו בטעות. מה שאין כן להתחיל קדושה מחתחילה, זה במקרה כזה ודאי שאי אפשר לעשות את זה אפילו בטעות. אגב, אם אתם רוצים להסתכל, התוספות נמצא בדף למד ג' עמוד ב' בעמוד הגדול הזה של מלא תוספותים שם. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא, אז מה אתה רוצה להגיד לי? אומרת הגמרא, ולבית שמאי, מה אילו אמר הרי זה תחת זה לחצי היום מאה ותמורה, מאי שעתה, אלא אדמתי חצי יום מודעת דעה ותומה. הכינה מלכים הגיע לי מילתא, הכוונה היא כזאת. נכון שתמורה בטעות אבי הקדש, ודאי, אבל תמורה בטעות לא אבי הקדש נגד הדיבורים שלו. זאת אומרת, אם אני אמרתי, שמע, יש לי כאן בהמה חולין, כאן בהמה של עולם, אני אומר, זה תמורת זה, אבל אני אומר, זה יהיה תמורת זה רק ב-12 בצהריים. אז במקרה כזה, כרגע זה לא יהיה תרומה, רק ב-12 בצהריים זה נהיה תרומה, תמורה. למה? כי זה בעצם מה שאני אמרתי, אותו דבר גם כן כאן. אם אני אמרת שור שחור, שיצא ראשון. עכשיו יצא לבן, בסדר, יצא לבן, הבנתי, אבל מה אתה רוצה? אז זה נגד הדברים שאני אמרתי. סתם תמורה שלא פירשתי וזה בעצם היה טעות, אפילו טעות ניכרת, אז באמת אין חינם מזה תמורה בטעות ותמורה. אין בעיה. אבל כאן אני פירשתי שור לבן שיצא ראשון, למה שהשור לבן יהיה קדוש? הרי אני דיברתי דווקא לגבי השור השחור ולא שור לבן. אומרת הגמרא, אמר רב פאפה, ולכן רב פאפה דוחה ואומר, לכך, אגב, יש גרסה שרוצה להגיד אלא אמר רב פאפה, אבל לא אומרים את זה אלא אמר רב פאפה, מכיוון שאנחנו לא אמרנו את השם של הבן אדם הראשון שהיה לפני כן.
אומרת הגמרא, מה רב פאפא, לקח נאמר ראשון, איך שיצא ראשון. רב פאפא בא ואומר, אפר מה שאמרנו. הרי בהתחלה, עד עכשיו אנחנו הבנו, שכשאני אמרתי ששור שחור שיצא ראשון יהיה הקדש, ובסוף יצא שור לבן, אז במקרה כזה, מה אנחנו אמרנו? שהשור לבן יהיה הקדש, אני בבית שמי. רב פאפא אמר לו, לא, מדובר כאן, שאני אמרתי שור שחור שיצא ראשון, ואז מיד יצא שור לבן, השור הלבן ודאי שלא נהיה קדוש. רק אחרי זה יצא שור שחור, אז השור השחור שיצא ראשון, אף על פי שהוא לא שור ראשון, אז הוא בעצם נהיה הקדש עלי בדבית שמיים. שואלת הגמרא, והשור שחור כאמר מילה עסקינא דלית באלהי, אומרת הגמרא, סליחה, כשהמשנה אומרת שור שחור שיצא ראשון, ואתה רוצה להגיד לי, מדובר כאן לגבי השור השלישי, שור שחור, נכון, אבל אתה אמרת, שור שחור שיצא ראשון, דיברת על סתם עדר, ובעדר יכול להיות שיש אפילו רק שור אחד שחור. אז זאת אומרת, לאו דווקא שהוא יצא ראשון, כי הוא לא יהיה ראשון מהשחורים, כי הוא שור שחור יחידי. אומרת הגמרא, לא, תהיה רגוע לחלוטין. לא צריך דאית לטרם ותלת. הכוונה היא שיש לו שתיים ושלוש שברים. אומרת הגמרא, בית הלל, עלי בדי שתיית בית הלל, למה הם אומרים? כשאני אמרתי שור שחור, שישר ראשון, מה התכוונתי? התכוונתי להגיד, שעל השור השחור שיצא ראשון, הכוונה היא, השור, השני או השלישי שיצא שחור, השחור שיצא ראשון, אפילו אם הוא שני או שלישי. על זה דיברנו, אז מה הבעיה? אומר, אם כן שיצא בראשון מבעלה. מסביר הזה הראש ואומר, אם אני הייתי אומר שור שחור שיצא בראשון, אז מה הכוונה היא? השחור הראשון, אפילו אם יצא אחרי שתי שברים לבנים. אבל כאן מה אמרתי במשנה? שיצא הראשון מביתי. מסביר הזה הראש ואומר, סליחה, ברגע שאמרתי בביתי מה הכוונה, התכוונתי לשור שיצא מביתי ראשון, דיינו זה הכוונה, שור הלבן, זה הקדש בטעות. אומרת הגמרא, אמר לרבה בברניש לרבה שהיה הקדש בטעות, הקדש בכוונה הוא. אומרת הגמרא, סליחה, אז אם כן, עלי בדבית שמי, זה לא הקדש בטעות. למה? כי זה הקדש בכוונה, הרי מה, אנחנו פירשנו את המילים שלו בצורה נחמדה. אנחנו אמר, הוא אמר שור שחור שיצא ראשון. בסוף יצא שור לבן ראשון, אנחנו אומר, לא הכוונה שלו, זה השור הבא. השור הבא הוא הבא שיוצא ראשון, אם הוא שחור, אז הוא יהיה הקדש. אז בעצם זה בדיוק כמו שזה לא טעות לגמרי. אומרת הגמרא, משום דעת אלה דיבור כמה. הכוונה הוא בא להגיד לנו, שבגלל שהוא טעה את הטעות הראשון, זאת אומרת, הוא יטעה לדיבורי כמה, מכיוון שזה היה נשמע לא טוב. זאת אומרת, אין הכי נמי, זה לא נקדש בטעות. כי אנחנו מפרשנים את הדברים שלו בצורה נכונה, שהשור השחור שיצא ראשון, דהיינו, גם אם יוצא שלישי, אבל השור, מהשברים השחורים הראשון שיצא, הוא יהיה קודש. אבל מכיוון שזה דעת אי לדיבור, מכיוון שאנחנו הטעינו את הדיבור, ואיך אומר שם התוספות? אומר התוספות, יש לך ממש מה? שום דעת אלה דיבורה, איך זה הולך? איפה זה התוספות הזה? נכון. אז אם כן, משום דעת אלה דיבורה, הכוונה שהוא לא דיבר את הדברים ברורים, וזה לא היה נראה שהוא מתכוון דווקא לשור השחור, הוא התכוון להגיד לשור הראשון שיצא, שהוא צריך להיות שחור בעצם. זה מה שהכוונה הייתה לדיבורה. ולכן, אז אם כן, מסומד, דעת אלי דיבור קמה. הכוונה בעצם הוא יטעה את הדיבור הראשון שלו, זה לא היה נראה ברור. יוצא לנו מכאן שאני בדי רב פאפה, לפי כולה אלמה, הקדש בטעות לא אוהב הקדש. רק אני בדי בית שמי, בית שמי אומרים כאן שזה נשמע בטעות, בכל אופן זה אוהב הקדש. אני בדי בית הלל, זה לא אוהב הקדש. אבל אין חינמי, סתם בן אדם שעשה הקדש בטעות לא אוהב הקדש. שאלות הגמרא, שמה בית שמי הקדש בטעות לא אוהב הקדש? איך אתה רוצה להגיד, יוצא לנו מכאן לליב ידי רב פאפה שהקדש בטלה וקדש? אומרת הגמרא, והתנן, יש לנו משנה שאומרת, המשנה הזאת נראה אותה לקמה בדף, בעמוד ב', מי שנדר בנזר ונשאל החכמים והתירו לו. והתירו. והייתה לו בהמה מופרשת, וזה הולך ככה. בן אדם שנדר בנזיר, ומדובר כאן שהוא נדר בנזיר והוא עבר ושתה יין בנזירות שלו. עכשיו, מדובר כאן, שמדובר כאן במקרה כזה, שהוא לא נדר בלשון טובה. הוא לא ידע אם הלשון שלו לשון טובה בנזירות או לא. אומרת הגמרא, למה? כי אם זה הלשון טובה, אז אי אפשר להפר את הנזירות הזאת. אומרת הגמרא, והתנן, מי שנדר בנזיר בנשאל החכמים והתירו, והייתה לו בהמה מופרשת, תצא ותראה בעדר. אז אם כן, ראינו במשנה, נראה במשנה הבאה בעזרת השם, שבן אדם שנדר בנזירות. והוא לא יודע אם הנזירות הזאת, הוא אמר את זה בלשון טובה או לא בלשון טובה, ונשאל החכמים והתירו לו. הייתה לו כבר בהמה מופרשת, מה הדין? תצא ותראה בעדר. תצא ותראה בעדר, הכוונה היא שהיא בהמה חולין לכל דבר. אמרו, ומהמשנה הזאת אמרו, בית הלל לבית שמאי. הרי אתם מסכימים להלכה הזאת, נכון?
אי אתם מודים שהקדש בטעות הוא ותצא ותראה בעדר? הכוונה היא כזאת, וכי אתם לא מודים שבאמת אני נדרתי בנזיר והייתה לי והפרשתי בהמה. עכשיו שהפרשתי את הבהמה, בסוף הסתבר לי שבאתי לחכם, החכם אמר חבר'ה, הנזירות לא נזירות, אבל בסוף כסוף הפרשתי בהמה, אז הקדשתי בהמה בטעות, ובכל אופן אתה רואה לי מכאן, הקדש בטעות בכל אופן תצא ותראה בעדר. אומרת מהמקד לסבא בית שמי, הקדש בטעות אבי הקדש, אלא ודאי, משמע מכאן מזה שבית שמי, בית הילד דיברו ככה לבית שמי, משמע מכאן שבית שמי סוברים שהקדש בטעות אבי הקדש. אומרת הגמרא, לא, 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 אלא בית הילד הוא דחתה, סבר את הבא בית שמי משום די הקדש בטעות אבי הקדש. אומרת הגמרא, לא באמת, בית שמי לא סוברים שהקדש בטעות אבי הקדש, אבל בית הילד טעו. הם אמרו, הם חשבו שבית שמי סוברים הקדש בטעות לא אבי הקדש. אומרת, סליחה, הם היו בטוחים שהקדש בטעות אבי הקדש. אמרי לו בית שמאי, למה משום הקדש בטעות, אלא משום דעת אלה דיבורי כמה? הכוונה היא כזאת, ואני, ואמרו בית שמאי, לא, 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 תראו, תראו גיל לחלוטין. מה שאני אומר, הקדש בטעות, אבי הקדש, זה לא אבי הקדש באמת. מה שראינו אצלנו במשנה, מכיוון שדעת אלה דיבורי כמה. אבל מה שבית הלל אמרו, שאי אתם מודים שהקדש בטעות הוא ותצא ותראה בעדר, בית הלל לא הבינו את דברי בית שמאי כמו שצריך. אומרת הגמרא, וסבא בית שמאי הקדש בטעות לא אבי הקדש, וכי בית שמאי סוברים שהקדש בטעות לא אבי הקדש, אומרת הגמרא, תשמע, בוא נראה, בוא ונשמע את הדבר הזה. עכשיו זה נראה לכמן בדף לב עמוד א' את המשנה הבאה. אומרת הגמרא, תשמע, היו מהלכים בדרך. ואחד בא כנגדם. היו לנו שישה אנשים שהולכים בדרך. ככה הגרסה, לפי התוספות בהמשך בדף לב. אומרת הגמרא, בן אדם הולכים בדרך. ועכשיו שישה אנשים מסתכלים שם ורואים בן אדם מגיע. ואחד בא כנגדם. ואמר אחד, ראינו נזיר שזה פלוני. אני אומר, שמע, אני נזיר שזה משה. אני רוצה להראות את הבטיחות, זה משה. והראיה, אני אהיה נזיר שזה משה. אחד אמר, הרי נזיר שאין זה משה, שאין זה פלוני. הרי אני נזיר שאחד מכם נזיר. זאת אומרת, אחד מהם, והבן אדם שלישי אומר, אני נזיר שאחד מכם נזיר. כי בעצם אחד מהם כן אמור להיות נזיר. אומרת הגמרא, ואחד אומר, שאומרת הגמרא, שאין אחד מכם נזיר. אחד אומר, אני נזיר שאחד מכם לא נזיר. או ששניכם נזירים. או בן אדם אחד, החמישי, אמר שניכם נזירים. והשישי אמר שכולכם נזירים. אז זאת אומרת, או, מי זה כולכם? כוונה כל השישה נזירים. אז במקרה כזה מה יהיה הדין? הרי היו כמה חבר'ה שהיה הקדש בטעות. אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים כולם נזירים. הכוונה לי בדי בית שמאי כולם נזירים. הרי הנזירות זה בעצם זה הקדש, מכיוון שנאמר, קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. אומרת הגמרא, והאחי הקדש בטעות ובקטני כולם נזירים. אומרת הגמרא, הרי כאן זה הקדש בטעות, ובכל אופן אנחנו אמרנו שכולם יהיו נזירים. אומרת הגמרא, לא. אמרי, סבו בית שמאי הקדש בטעות אבי הקדש. ואחה, לא. הכוונה היא כזאת. עם כל הגרסאות שאנחנו רואים כאן, אפשר לגזור את הגרשה של הבח שאומר מהאחה, מהי, לא. הכוונה נכון. נכון שבית שמאי ודאי סוברים שהקדש בטעות אבי הקדש. וזה ראיה מפורשת בדף למד בית עמוד בית, ודאי. אבל כאן אצלנו במשנה, אתה לא חייב להגיד שמדובר כאן לגבי הקדש בטעות. אתה יכול להגיד מכיוון ש... זה לא בגלל הקדש בטעות, אלא אנחנו יכולים לפרש את הדברים שלה כמו שצריך. זה לא מחמת הקדש בטעות. אני חינמי, בית שמאי בשורה התחתונה, ודאי שסובר שהקדש בטעות, אבי הקדש. אי אפשר להעביר, היה ממשנתנו. עד כאן התירוץ של רב פאפה, שרב פאפה הבין שמדובר כאן לגבי השור השחור שיצא ראשון, הכוונה היא השור השני, שהוא יצא שחור. השור הראשון יצא לבן. אומרת הגמרא אביי, אמר, לא כסל כדעת דקדקיים בצפרה. הכוונה היא כזאת. אני בדעה אביי אומר, ודאי שמדובר כאן שהשור שאם אני אומר שור שחור ויצא שור לבן, אז השור הלבן יהיה הקדש, ודאי. אבל איזה מקרה מדובר כאן? לא מדובר כאן שאני אומר שור שחור שיצא ראשון ויצא שור לבן. זה במקרה כזה ודאי שאנחנו אומרים שהשור הלבן הזה הוא לא יהיה הקדש. אלא מה קרה? אביי אמר, כזל גדד הדקאים בצפרה, אלא איך הבמה יסקין הדקאים בתיארה. אבל לא מדובר כאן שבן אדם היה בבוקר ואמר שור שחור ראשון שיצא ראשון. אלא מדובר כאן שהוא יצא בצהור, שהוא עומד בצהריים. ואמר, הוא אומר ככה. שור שחור שיצא מביתי ראשון, מה שהשור השחור שיצא מביתי ראשון ושעבר, לב הקדש. ואמרו לו, לבן נפק. אמר לו, תשמע, חבר'ה, הלבן יצא. ואמר לו, נהיה ועדן דלבן נפק, לא עבר משחור. הכוונה היא כזאת, הוא היה בטוח שהוא מבין בצעדים של השברים שלו, הוא מכיר אותם, שהוא יודע מי הם. הוא אומר, חבר'ה, השור השחור עכשיו יצא ראשון, אתם זוכרים? והיום בבוקר יצא ראשון שור שחור, אז השור השחור שיצא ראשון, הוא... הוא יהיה, זאת אומרת, שור שחור שיצא ראשון, מתיר ראשון, הרי הוא הקדש. אז במקרה כזו הוא יהיה הקדש. אבל אמרו לו, תשמע, זה שור לבן, הוא אומר, באמת לא קלטתי שהשור הלבן יצא ראשון, לא קלטתי את הצעדים שלו, הוא אמר, אני התכוונתי בעצם לשור הראשון. אומרת הגמרא, ואמר לו, אי אבי ידן עד לבן נפק, לא אמרה,
לא אמרו שחור, הייתי אומר בעצם לבן. אז בעצם כאן הוא מודיע כבר מראש שהוא התכוון על השור שיצא ראשון ולא על השור הלבן. עכשיו, עלי בדי בית שמיים מובן מצוין, כי זה בשורה והקדש. עלי בדי בית הלל, למה זה לא... ועלי בדי בית הלל, יש כאן טעות בהקדש, טעות בהקדש, לא בהקדש, דברנו. אומרת הגמרא, אי אבה ידה דלבן נפק, לא אמר שחור. מי מצאת המרדכאים בתיארה עסקינם? ויכי אתה רוצה להגיד שמדובר כשהוא היה באמת בצהריים? והקטן היא דינר של זהב שיעלה. הכוונה היא כזאת, אנחנו ראינו מקרה שני, שהמקרה שני אנחנו אמרנו, דינר של זהב שיעלה בידי, במקרה כזה, ויצא הדינר של כסף. אז אנחנו רואים שכסף, אז הוא אומר, זה הקדש. ובעצם על מה אנחנו מדברים? על הדינר הראשון, כמו שאנחנו אמרנו גם כאן, אנחנו אומרים על השור הראשון. אומרת, תלי שאלה, תגיד שאלה. חבית שלי שתעלה, מי שאלת? אל תגיד לי שאלה, אלא מדובר שכבר עלת, ותלך על הכל, על העבר. עד כאן הסוגיה, עכשיו אנחנו ממשיכים מעלה ומתחילים לדון לגבי, מהמשנה שלנו רוצים לראות אם שור, שור לבן יותר משובח משחור או לא. אומרת הגמרא, אמר חיזה, אוכמה בחברה לקיה. אוכמה בחברה לקיה, הכוונה היא כזאת, אם יש לך שברים לבנים, ויש לך שור שחור באמצע, זה מקלקל לך את כל העדר. מה הכוונה? שברים לבנים, מסביר הזה התוספות בדף ל"ג עמוד ב', אומר התוספות בדף גם, שברים לבנים הם יותר משובחים. שברים השחורים, פחות משובחים. אז אם יש לך עכשיו עדר של שברים שחורים, של לבנים, ויש לך שור אחד שחור, הוא מקלקל לך את העסקה. מישהו בא, אתה אומר, אתה רוצה למכור לו את העדר? יוריד לך מהמחיר. למה? יש כאן איזה קטן שחור, שהשור שחור, הוא מריד, מזיק לך לכל הדברים. תוציא את זה מראש. אומרת הגמרא, מה הדין חברה באוך מלאכם? אז זה התוספות, אם יש לך לבן בשחור, זה נקרא, זה נקרא שזה לקה. מה הכוונה? מסביר את זה התוספות, אם יש לך שור שחור, שור אחד שחור, ויש לו כתם לבן, תדע לך, הכתם הלבן הזה, מתחת לזה היה צרה. ולכן, מכיוון שככה, זה נקרא לקוטה. אומרת הגמרא, נן, בוא נראה את המשנה שלנו. שחור שיצא מביתי ראשון, הקדש. אנחנו אמרנו אצלנו במשנה, ששחור שיצא מביתי ראשון, הקדש. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת. מדובר כאן, עלי בדי בית שמאי, עכשיו עלי בדי בית שמאי, מדובר, ויצא שור לבן, אז השור הלבן הוא הקדש. כי מדובר, עלי בדי שתת הבאי, כמו זאת אומרת שמדובר, הולך לגבי שור הלבן. ועלי בדי, בית הלל לא. אומרת הגמרא, כסל קדח, תחכי מקדיש, בעין רעה מקדיש. אנחנו מבינים מכאן, שזה שמרה במסכת בבא בתרא, דף עין ב', האם בן אדם שהוא מקדיש, הוא מקדיש בעין טובה, או מקדיש בעין רע? וזה צריך לדון בדבר הזה עד עכשיו. אומרת הגמרא, אנחנו מבינים, עכשיו אני בדמדה אמר שאומר בן אדם מקדיש, בעין רע מקדיש, ואמרי בית שמאי, אבי הקדש. הכוונה היא כזאת. ובית שמאי אומרים שאבי הקדש. הכוונה היא כזאת. וכאן הגמרא מקשה על המחיזדה. הרי בעצם מה אנחנו אמרנו, שבן אדם אמר שור שחור שיצא מביתי ראשון, ויצא שור לבן, אנחנו אומרים שהלבן יהיה הקדש. סליחה, איך הלבן יהיה הקדש? הרי בן אדם משהו מקדיש, אני בדמדה אמר בעין רע מקדיש, אז הוא מקדיש בעין רע? עכשיו, אני בדרך חיסטה שרוצה להגיד לי ששור לבן הוא יותר משובח, אז אם שור לבן יותר משובח, הוא לא יתכוון, ודאי שלא שור הלבן, למה? כי בן אדם שמקדיש בעין רעה מקדיש. אלא מה אומרת הגמרא, מה אתה רוצה להגיד לי, בעין יפה מקדיש? מה אתה רוצה להגיד לי, לא, אני יכול להגיד לך שמקדיש בעין יפה מקדיש. ולכן, כשיצא השור הראשון לבן, אף הפי שהוא משהו שחור, מכיוון שהוא מקדיש בעין יפה, אז הוא רוצה לעלות דרגה. אז מה אתה רוצה להגיד לי שכל הסוגיה הזאת מדברת בעין יפה מקדיש? אומרת הגמרא, בוא נראה. דינר שזהב שעלה בידי ראשון ועלה בידי כסף, בית שמאי הוא מקדש. אומרת הגמרא, כאן ודאי שכסף פחות מזהב, נכון? ובכל אופן אנחנו מבינים, כמו שאנחנו אמרנו במקרה הראשון, שהשור הלבן, שאתה אומר שאותו משובח, אז הוא נהיה הקדש. אותו דבר גם כן כאן, כשאני אמרתי דינר של כסף, זהב שיצא בידי ראשון, ויצא בידי דינר של כסף, אז מה הקדש? מה שיצא בידי, הדינר של כסף, מה שיצא ראשון באמת? סליחה, מכאן אתה רואה לי מכאן שמקדיש בעין רעה מקדיש, ולא מקדיש בעין יפה מקדיש, כי אתה רואה שהוא מוכן לתת את הכסף עכשיו הרבה יותר בקלות, ולא אומרים לו, הוא התכוון דווקא לזהב. אומרת הגמרא, ולמה? אם אתה רוצה להגיד בעין רעה מקדיש? חבית של יין שתעלה בידי ראשונה ועל שמן, בית שמאי מקדיש. אומרת הגמרא, אז בעצם ככה, חבית של יין שתעלה בידי ראשון ועלה של שמן, אני בבית שמאי אומרים, הקדש. סליחה? הרי, בעין, הרי, והשמן עדיף מיין, הרי שמן הרבה יותר יקר מיין, לא היום כנראה. אתה באמת תלוי איזה יין אתה קונה וגם תלוי איזה שמן אתה קונה. אבל שמן עדיף מיין, ואם שמן עדיף מיין, אז אתה רואה לי מכאן שעוד הפעם, יעלו בידו של שמן, אתה נותן לו שמן, זה בעין יפה מקדיש. אומרת הגמרא, אם משום מה, לא קשה, בגלל השענו, לך מה עדיף ממשך. באמת, המקרה השלישי אל תביא לי ראיה, כי באמת אני יכול לצאת להגיד לך שהיין יותר משמן.
ומכיוון שהיין בגליל יותר חשוב משמן, אז באמת מי שמקדיש בעין רעה מקדיש, והוא מוכן לתת את השמן. יוצא לנו מכאן ככה לפי זה, שכל שלושת המקרים של המשנה שלנו, מה מדברים? מדברים שמקדיש בעין רעה מקדיש. מאיפה לומדים את זה? מהמקרה השני, שבן אדם שאמר שדינר זהב שיצא בידי ראשון, אז יהיה הקדש, אז אנחנו יצא של כסף, אנחנו רואים שהכסף נהיה קדוש. אם כן, גם אותו דבר שיצא בידו שור לבן במקרה הראשון, שהשור שחור שיצא בידי ראשון ויצא שור לבן, אז אתה אומר שזה הקדש. עכשיו חייבים להגיד שבעין רעה מקדיש. אם בעין רעה מקדיש, במקרה השני, אם בעין רעה מקדיש גם במקרה ראשון במקרה עין רעה, אז יוצא לנו מכאן ששור לבן יותר רע, יותר פחות טוב משור שחור, ולכן הוא מוכן להקדיש את זה, כי הוא לא מקדיש יותר אלא רק פחות. אומרת הגמרא, רישא קשה לרב חסדא. אם כן, הרישא קשה לרב חסדא. מה זה הרישא? הרישא זה בעצם כמו שאנחנו אמרנו לגבי השור, כי השור הלבן משמע מכאן שהוא פחות. מאיפה אתה יודע? זה במקרה השני, שהמקרה השני שעלה בידו של כסף, ואז אתה נהיה שהמטבע של כסף נהיה קדוש. אומרת הגמרא, מלכה רב חסדא, כי אמרו בתורה דקרמלאי. הכוונה, אין הכי נעמי מה שאני אומר, דיברתי לגבי תורה דקרמלאי. תורה דקרמלאי זה שור שברים ממקום שנקרא קרמון, אולי זה מקום פרסי. אז במקרה כזה, התורה דקרמלאי, הלבן עדיף על השחור. אבל סתם ככה, הלבן לא עדיף על השחור. אומרת הגמרא, ואמר רב חסדא, אוכמה למשקה. הכוונה היא כזאת, שור שחור, הכי טוב בשביל האור שלו. אם אתה רוצה להיות סופר, תשחוט שור שחור, תיקח את האור שלו. סומקה לביסר, אם אתה רוצה בשר טוב, תיקח שור אדום. חברה לרדיה. שור לבן לרדי. אומרת הגמרא, והאמר רב חסדא אוכמה בחברה לקה. שואלת הגמרא, סליחה, אם אתה רוצה להגיד לי שיש ללבן מעלה שאין בשחור, ויש בשחור מעלה שאין בלבן, אז אם כן, למה אתה אומר לי ששור שחור שנמצא בין בהמות, בין שברים לבנים, זה לוקה? הרי לשור שחור יש כמה מעלות שלו. אומרת הגמרא, כי אמר בתורה דקרמונאי. זאת אומרת, מה שרב חסדא אמר, הוא דיבר לגבי תורה דקרמלאי, אבל כשהיה בתורה דקרמלאי הוא יותר טוב בהכל. השור הלבן יותר טוב בהכל מהשור השחור, גם לאור וגם לבשר וגם למה שאתה וגם לרדיה. מה שדיברנו אצלנו בברייתא, דיברנו בברייתא לגבי שור רגיל, שבשור רגיל אז השור הלבן הוא, זאת אומרת, השור הלבן יש לו מעלה, מה שהוא אמר בתורה דקרמנאי, הכוונה היא כזאת, בכל דקרמנאי שהוא שווה בהכל. מה שכן, מה שאנחנו אמרנו אצלנו במשנה, איך זה הולך שם? איך התוספות? אומרת הגמרא ככה, כי אמר רב חסדא למילתא בקמייתא בתורה דקרמנאי, שהלבן חשוב על השחור לכל דבר. ואידך מילתא דרב חסדא בשער עלמא, דאז ודאי אוכמה עדיף למשך. זאת אומרת, כל מה שהוא אמר בזה, זה הוא דיבר שזה ודאי שהשחור עדיף בשביל האור שלו, ולכן גם במשנה שלנו שחור עדיף, מכיוון שלבן חשוב לחרישה, מכל מקום מעלה של האור גדולה כל כך, שהוא מקדיש את הלבן בקלות יותר, שהקדיש השחור, בכלל זה, יש כולל בזה את הלבן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רגע, הנחה. המשקיע משנתו קודם שיהיה היום ורצה ללמוד, צריך הוא לברך ברכות התורה קודם שיתחיל בלימודו, שכיוון שישן שנת קבע בלילה, הרי זה הפסק בין ברכות התורה שבירך ביום שקודם לכן, בין הלימוד שרוצה ללמוד אותה. וכשיהיה היום והולך לבית הכנסת להתפלל תפילת שחרית, שוב לא יברך את ברכות התורה. נשים מברכות ברכות התורה גם כן. הטעם לכך הוא שאף על פי שאנשים פטורות ממצוות תלמוד תורה, מכל מקום חייבות הם ללמוד את ההלכות והדינים שחייבות בהם. ויש כתבו הטעם שכשם שאנשים חייבות בתפילה, כך גם חייבות הם לומר את פרשת הקורבנות וברכות התורה, שמברכות הם על אמירות פסוקים אלו, יש את הפסוקים שצריכים להתפלל. הגר"א כתב לפרש שאנשים חייבות בלימוד תורה, אלה יכולות לברך את ברכות התורה כשם שיכולות לברך על כל מצוות עשה שהזמן גרמה, ואף על פי שהן פטורות במצוות אלו. שהרי דרשו ולימדתם אותם את בניכם ולא את בנותיכם. ואיך תאמר וציוונו, אלה שיכולות לברך כשם שהן מברכות, השאר מצוות השם, זה מנגרה מה... לעניין אם אישה יכולה להוציא את האש בברכת התורה, כתב הבאר ההלכה לשיטות שאנשים מברכות ברכות התורה בני שחייבות הם ללמוד תורה. הלכות, במלכות הלכות ופרשות התמיד יכולות להוציא את האיש, שהרי מברך חיובה, אבל שיטת הגאון אינם יכולים להוציא. קטן שהגיע לחינות ודאי אינו יכול להוציא את הגדול בברכות התורה, לפי שהרבה פוסקים סגורים שחייבו ברכות בתורה ומדאורייתא, וקטן חייב בהם רק מדרבנן בדין חינוך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.